אוקיי, אנחנו עם ביזנס. התחלתי לומר שאני שמח להיות עם תלמידי כלכלה, ואני רוצה לפתוח ולומר איזושהי מילה על על הקמפיין שהיה, ואולי לומר משהו ספציפי על כלכלה. בעצם קיבלנו, תכף תראו, אולי אני כבר אשים את הלוח הזמנים של הוועדה שהיה. הנה לוח הזמנים. מונינו ב-12 באפריל ב-2010, עבדנו כשנה, תכף אני אספר על זה, אבל התחלתי ואני רוצה להמשיך. לומר משהו, ביקשנו, אתם רואים, ב-25 לאוגוסט הגישו לנו ניירות עמדה, פרסמנו בציבור להגשת ניירות עמדה. עשרות גופים ויחידים הגישו לנו ניירות עמדה. ביקשנו להגביל את ניירות העמדה ל10 עמודים, כמובן שזה לא נשמר, בעיקר שותפויות הגז הגישו לנו אלפי עמודים, לאחר התייעצות עם היועץ המשפטי, המשנה ליועץ המשפטי אבי ליכט, שהיה משקיף בוועדה, ואני מציע לקרוא את הנספח שמופיע בדוח הוועדה, חוות הדעת שלו על ההיבטים המשפטיים, שלהם אני לא הרבה בדיבור, אבל אני אומר בכל זאת כמה מילים. כמעט כל חוות הדעת שהוגשו על ידי שותפויות הגז היו על ידי משפטנים ונגעו להיבטים המשפטיים. אני לא אלאה אתכם בטרמינולוגיה שלהם על זכות הקניין, חוק כבוד האדם וחופש העיסוק וכהנה וכהנה, וכמובן מיסוי רטרואקטיבי. אני אומר על זה כמה מילים בכל זאת. אבל לא הוגשה אף חוות דעת של מכלכלנים שהיה להם איזושהי השלכה לגבי המודל, הקונספציה שאנחנו אימצנו לעצמנו, שהוועדה אימצה לעצמה. ואני חשבתי הרבה, ואני עוד אעסוק בנושא הזה. אני חושב שאפשר לומר, בין המשפטנים, אני לא רוצה לומר דבר קיצוני, אבל נראה לי ששם, כאשר מסמנים מטרה, אפשר למצוא את אלה שיסדרו את העיגולים סביב המטרה וימצאו את הנימוקים להצדקת איזושהי מטרה שנקבעה עליהם. חופפות הדעת של המשפטנים כולם היו, פחות או יותר חופפות אגב, או כמעט כולם חופפות במידה רבה. אני חושב שבמקצוע הכלכלה יש לנו מתודולוגיה מאוד מאוד יסודית. יש לנו אבני בניין, יש לנו תיאוריה, יש לנו מודלים. ואם למשל, כפי שאתם תראו, אנחנו מציגים מס על רנטה כלכלית, ויש לנו מודל שאומר שרנטה כלכלית לא משפיעה על מחיר, אין כלכלן שיכול להגיד, לא, אני חושב שזה אחרת, אתה צריך לתת משהו, צריך בשר, צריך לתת מה לנמק. אתה להגיד, זה לא תחרות משוכללת, זה תחרות לא משוכללת, אבל גם אם אתה אומר כך, צריך מודל אלטרנטיבי. בקיצור, מה שאני רוצה לומר, תור התחלה לגבי המקצוע, אני הרגשתי הרבה גאווה לגבי המקצוע. זה נכון שגם אלה מכם שראו את הסרט Inside Job לאחרונה על כלכלנים, שגם כן נותנים חוות דעת מקצועיות ולא כל כך הצליחו בחוות הדעת, ורואים שחוות הדעת גם כן מושפעות על ידי המממנים. חלק מכם ראו את הסרט הזה Inside Job, ממש מומלץ לראות, כי יש פה כלכלנים, חלק גדול מהם ידידים שלי, ונראים באור לא כל כך טוב, כולל לארי סאמרס, התלמיד שלי, שר האוצר האמריקאי, חזר עכשיו להרווארד, אבל גם אחרים, גלן הברד, הדיקן של קולומביה של הביזנס סקול, ואחרים, פרד מישקין, שהיה בפדרל רזרב. אבל בסך הכל, זאת אומרת, שם הסרט הזה מראה שגם הכלכלנים, כאשר הם נותנים חוות דעת שמומנות, זאת שאלה, גם הם, אין הפתעה, חוות הדעת הן אף פעם לא לרעת המזמין. הן נראות תמיד חיוביות לגבי המזמין. אבל עדיין, אני חושב, היום, אחרי שנה של הסתכלות על חוות הדעת השונות, אני חושב שבכלכלה יש לנו דיסציפלינה יותר הדוקה. לא ייתכן שניתן לתת חוות דעת שלא מבוססת על איזשהו, על תיאוריה, שיש לה מודל, יש לה קונספציה, יש לה אבני בניין, ולנמק את זה בצורה לוגית ולתת לזה גם ביטוי כמותי. אין כזה דבר. לא מצאתי את זה, מוכרח לומר, בחוות הדעת המשפטיות שנתתי. אין. אז רציתי רק לפתוח בזה ולומר, אני באמת מרגיש ש... יש לנו משהו ביד שלא
לא ניתן לתת, אם רוצים לנמק ביקורת, צריך לתת את זה ביקורת מנומקת, כי יש לנו מתודה, יש לנו מתודולוגיה בכלכלה. טוב, אחרי שאמרתי את כל הדברים האלה, בואו נלך קצת יותר מסודר. לפני שאני נכנס ללוח הזמנים של הוועדה ומה שהיה, אני רוצה להתחיל ואומר, מה נראה לי היה מה שקרה כאן? היו אולי תופעות כלליות שהן חורגות מהתחום של כלכלה. אולי אני אמנה שלוש מהן. אחת, הייתה כאן מערכה, כולכם הייתם עדים לה, של שנה שלמה שמבחינת ההיקף שלה, מבחינת המימון שלה, מבחינת האגרסיביות שלה, מבחינת הגישה לקובעי הממשל, המדינה, לקובעי מדיניות כלכלית, הייתה ללא תקדים. אגב, שותפויות הגז הודיעו שהם הוציאו, עכשיו פרסמו את זה, שהם הוציאו סדר גודל של 40 מיליון דולר על הקמפיין שלהם נגד הוועדה, נגדי אישית, גם נגד אשתי. לא, זה לא, כן, היה באחד השלבים, היה גם, הייתה גם הוגש לבגץ על ידי עורך דין מסוים בתל אביב, הוגש בגץ על שקיים ניגוד עניינים ביני ובין אשתי. היא חברה בקרן מסוימת, הקרן החדשה לישראל, בבורד, בהנהלה הבינלאומית שלה, לא עוסקת בשום דבר מההיבטים הכלכליים, אבל אמרו שכיוון שהקרן החדשה לישראל, כמו ארגונים רבים אחרים, תכף אני אגיע לזה, הביעה את דעתה בעד העלאת תמלוגים, יש ניגוד עניינים כך ביני ובין אשתי. ואני הרי חשבתי שניתן לפתור את זה ללא בשום בעיה, אנחנו פשוט נתגרש. אנחנו נשואים 51 שנה ואנחנו די מחבבים אחד את השני, אבל בשביל המדינה אני לא חושב שהייתה איזושהי בעיה, שנינו בהסכמה, היינו עושים את זה בהסכמה, בשביל המדינה כדי למנוע את ניגוד העניינים. טוב, היה קמפיין כאן שלא היה לו אך ורע, אני חושב, בעבר, אתם רואים גם מהסכומים, וכמובן שזה גם לא היה סכומים כאלה על כף המאזניים, גם זה נכון. זאת אומרת, אני לא אומר שזה לא היה רציונלי מבחינתם להוציא כסף כזה, שהוא כסף קטן, לעומת מה שהוטל על כף המאזניים. אבל האגרסיביות של הקמפיין, השימוש באלמנטים, לא דווקא כלכליים, אחרים, אתם יכולים לזכור, אני ודאי זוכר, כן? הגז הערבי, וששינסקי אוהב את הגז הערבי, זה הגז המצרי, הגז הערבי. וכך הלאה, הרעיון היה כמובן שאם אנחנו מטילים מס על השותפויות הישראליות, זה נותן להם, זה נותן יתרון לגז המצרי, אני אדבר בסוף גם איזה מילה על הגז המצרי, וכולי, ואז היו הפגנות ליד ביתי וכולי, לא, בסך הכל, בלי להיכנס לפרטים, אני רק רוצה לומר, היה פה קמפיין, על בעיקרו, אני חושב, החלק הבעייתי הוא לא השימוש גם בסמלים פוליטיים וכולי, וכמובן זה פנה לרגשות מסוימים, אלא בשאלה הכללית שהיא על האג'נדה הישראלית והיא היחס של הון שלטון. אני חושב שכל גוף כלכלי, כל פרט, רשאי לנהל מאבק על אינטרסים, אבל הייתה כאן שאלה של מידתיות. אתם ראיתם, אולי חלק מכם ראה את ההיקף של הגישה למחוקקים, לקובעי המדיניות, לראש הממשלה ואנשים סביבו, לכולם, היה בעיתונים לוח הזמנים של הפגישות שלהם עם, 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 עם כל עם קובעי המדיניות הכלכלית, משרים ומטה וחברי כנסת, כל חברי הכנסת. אגב, ראיתי שלשום במעריב, יש כנראה מחזה עכשיו על נראה לי מעניין, יש גם ספר שנקרא אנרגיות חיוביות, שיצא רק עכשיו לאור. זה כולו סטנוגרמה של ישיבת ועדת הכלכלה בראשות אופיר אקוניס, שבה היו שלושה או ארבעה חברי כנסת ו-25 לוביסטים ישבו מאחור בזה וסמסמו לחברי הכנסת והיה כל הזמן זה והיו, אבל הדיון באותה ועדה היה כנראה דיון שעשו ממנו עכשיו, עשו מחזה שהוא קומדיה כמובן, המחזה הוא קומדיה ואומרים לי שהוא מאוד מצחיק, אני עוד לא ראיתי אותו ויש ספר של המחזה שנקרא אנרגיות חיוביות, לידיעתכם. הגישה של הון לשלטון, אני שוב אומר,
ויש על, יושבים על המדוכה הזה, למשל, על שאלות של לוביסטים, זה מוסד שידוע גם בארצות הברית, בארצות אחרות. זה לא, אני לא חושב שראוי לבטל את הלוביסטים שינהלו קמפיין לטובת אינטרסים של חברה זו או אחרת, או, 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 או גוף של חברות או יחידים. אלא המידת הנגיעה למחוקקים, ויש הצעות, למשל, שלא תהיינה פגישות אחד על אחד של חברי כנסת עם לוביסטים. תמיד יושב גם מישהו מהצד שירשום ושתהיה שקיפות, שתהיה שקיפות בפגישות האלה וכולי. אני חושב שכל זה במידה לא קטנה נולד בקמפיין שהיה עכשיו, כי הייתה גישה לכל חברי הכנסת, מספר פעמים, לכל אחד מהם, היו בעיתונים על הבטחות וכולי משוגים שונים. אני לא רוצה להאריך בזה, אני רק רוצה לומר שהיה כאן, לדעתי, היה כאן, הייתה חריגה ממשהו לגבי הון ושלטון. אני שוב אומר, כל גוף רשאי להילחם על דעותיו ולזכור לוביסטים ולזכור משרדי יחסי ציבור, אבל המידתיות פה הייתה חד-צדדית. היה כאן משהו שיצר חוסר איזון, חוסר שיווי משקל. בין הגופים שמימנו אותם, בין אלה שעומדים מאחורי, בין הקמפיין, ובין קובעי המדיניות החקים. זה דבר ראשון. וזה מעלה שאלות של הון ושלטון, שנידונים אצלנו. הדבר השני הוא דווקא, אני חושב, היה היבט חיובי. אני חושב שפעם ראשונה בישראל הייתה התגייסות של מה שאני קורא החברה האזרחית הישראלית. הגופים שלא למטרות רווח. החל מאדם טבע ודין והעמותה של הרב מלכיור 80-20, עשרות עמותות, כולם הגישו לנו את התזכירים וכולי, עשרות עמותות ואחרים הגישו לנו חוות דעת ועמדות, וגם עשו בשימועים, חלקם הופיעו בפנינו, ביקשנו אותם להופיע. הייתה התגייסות של החברה האזרחית, וגם הייתה התגייסות במידה רבה של התקשורת. אין הכתובה, לא כולה, לא כולה, אבל חלקה, וגם התקשורת, גם הטלוויזיה, הטלוויזיה והרדיו. אני חושב שזאת הייתה תופעה פעם ראשונה שהייתה התגייסות בהיקף כזה של מה שאני קורא החברה האזרחית לנושא כלכלי, לא, בנושא ביטחוני, בנושא מדיני. היה לנו בעבר הרבה התגייסויות, אבל בנושא כלכלי אני חושב שלא היה. ויש, זה גם אומר משהו לגבי השינוי שחל מ-2002. אולי אתם לא יודעים, אבל ב-2002 היה כבר ניסיון לשנות את החוק, שתכף אני אספר לכם עליו. והוא נקטע באיבו, ולא הייתה התגייסות ציבורית, והשותפויות אז הופיעו ואמרו שכאן הולכים להרוג את התרנגולת, שעוד לא הטילה את הביצה, וכך הלאה, וזה נגמר. ב-2002 זה נגמר. נכון שגם ב-2002 הייתה רק התגלית של ים תטיס, ועכשיו זה כמובן היה הרבה יותר בתודעת הציבור. אבל זה מה, אני חושב שההתגייסות של החברה האזרחית ושל התקשורת הייתה משהו שהשפיע מאוד. ודאי השפיע על חלק מקובעי המדיניות, אני בטוח שכולל ראש הממשלה, הוא ראה את סקרי דעת הקהל והייתה לזה השפעה. זה אני אומר בצד החיובי. ולבסוף אני אומר תופעה כאן לגבי עבודת הוועדה. הוועדה הוקמה ב-12 באפריל 2010. היא ישבה על המדוכה שנה, בעצם שנה. חלק אגב, אפשר לקצר את זה, אבל הוגשו נגדנו בגצים על ידי שותפויות הגז, על כל צעד הם רצו לקבל את כל האימייל שאנחנו כותבים אחד לשני, כל ההתכתבויות שלנו, מיד פנו לבית המשפט ודרשו לראות את ההתכתבויות שלנו, את כל חוות הדעת שקיבלנו ממומחים זרים, רצו לראות מיד, לפני שהכנסנו אותם בדוח, הם רצו לראות הכל. היינו צריכים להכין תשובה לבתי המשפט. כל זה עיכב אותנו מאוד, לא היה צעד שלו, כמובן אחר כך הם האשימו שזה לקחנו, עשינו סחבת ושזה אפשר היה לקצר את זה. זה היה פה, זה בבחינת הרצחת וגם ירשת. בסך הכל, היה פה תהליך מאוד מסודר. חשבו, אנחנו כולנו תלמידי כלכלה, מה הפולקלור של לגבי מדיניות כלכלית בישראל הוא זיגזג, ומה שנלחש אתמול בערב זה מה שקורה למחרת בבוקר, האחרון שנכנס בדלת הוא שיקבע וכך הלאה. היה פה תהליך מאוד מסודר. הוועדה ישבה,
הוציאה, ביקשה חוות דעת מהציבור. ב-25 באוגוסט 2010 הוגשו לנו חוות הדעת הראשוניות, אחר כך הוגשו עוד חוות דעת מהציבור. עשינו להם שימוע בעל פה לסלקציה מסוימת שלהם. כל שותפויות הגז הופיעו, הופיעו גם אחרים, המשקיעים הקטנים, הופיעו גופים אזרחיים, כמו אדם טבע ודין ו-80-20, הרב מלכיאור ואחרים, הופיעו גופים שונים בפנינו, עשינו כמה ימים של שימועים, והוצאנו את דוח הביניים. הוצאנו דוח ביניים. אחרי דוח הביניים, עוד פעם ביקשנו חוות דעת, תגובות על דוח הביניים, והוגשו לנו שוב חוות דעת. באותו זמן כבר, השופיות הבינו גם שמדובר, צריך לתת חוות דעת גם על נושאים כלכליים, ואז הדיון התחיל להיות קצת יותר ענייני, ואז בסופו של, ועשינו עוד שימוע, ובסופו של דבר הוצאנו את הדוח הסופי בשלישי בינואר 2011, זה הובא אז לראש הממשלה, שר האוצר ולראש הממשלה. לפני כן אגב הייתה גם אמירות, היו אמירות מאוד חשובות של נגיד בנק ישראל, סטנלי פישר, פרופסור סטנלי פישר, שאמר בין השאר, למשל כשחשבו שראש הממשלה רוצה, יאמץ את זה, אבל יחשוב אולי על איזה שהם שינויים. סטנלי פישר יצא בהצהרה מאוד חדה שלא כדרכו, בדרך כלל, שזאת ועדה מקצועית, היא כבר עשתה את כל הפשרות האפשריות, אין שום סיבה לעשות עכשיו פשרה נוספת על כל מה שהוועדה החליטה. צריך לאמץ את הדוח כמו שהוא. ואמנם ראש הממשלה אימץ אותו, ואמר, הוא יצא בהצהרה, שהוא מאמץ אותו ב-100%, זה הובא לקבינט, הקבינט אישר את זה ברוב של 23 כנגד 3 כמדומני, ישראל ביתנו. ישראל ביתנו התנגדה לנושא מלכתחילה, עוד לפני שהיה דוח הוועדה, ישראל ביתנו התנגדה, היחידה שיצאה ואמרה שהיא נגד. מסיבות שלה. ואגב, בדוח, בהצבעה הסופית, כפי שאתם רואים, היא לא הצביעה נגד, אבל היו פשרות נוספות שאולי היו על דעתה. צהובה לוועדת חוק, חוקה ומשפט, נוסח, עברו מספר שבועות נוספים. זו הייתה שאלה איפה זה יידון, בוועדת כספים או בוועדת כלכלה, כי יש כאן היבט, אם זה מיסים, אז זה ועדת הכספים, ואם זה היבטים אחרים, אז ועדת הכלכלה. הוחלט לוועדת הכספים, אני חושב שזאת הייתה החלטה נכונה, זאת הוועדה ללא ספק בתחום הכלכלי החשובה בכנסת. צירפו עליה כחבר לצורך הדיונים האלה את כהן שמה, שהוא יושב ראש ועדת הכלכלה היום, וועדת הכספים בסופו של דבר הצביע על זה ברוב גדול, ואחר כך זה הובא לכנסת בקריאה שנייה ושלישית, לאחר שזה היה קריאה ראשונה, זה עובר לוועדת כספים, קריאה שנייה ושלישית, בקריאה שלישית החוק אומץ ברוב של 78 כנגד 2. זאת אומרת, כאן היה מקרה שגם האופוזיציה וגם הקואליציה הצביעו יחד בעד החוק, רק 2 הצביעו נגד מסיבות שלהם, וזה גם כן דבר יחיד במינו, אני חושב, כמעט ללא תקדים. וזה חשוב. ולפני שאני נכנס כאן למה שעשינו, על המלצות שלנו, ולספר קצת על הרקע, של הרקע הכלכלי של העבודה שלנו, טוב, אולי אני אספר את זה אחר כך. אני אתחיל קצת על הרקע. כל ענייני חיפושי הנפט והגז בישראל, כרגע זה גז. אגב, עוד דבר. לפי נובל אנרג'י, השותפה בערך ב-50% בכל אחת מהתגליות, ים תטיס ובתמר ובלוויתן, אני חושב שבלוויתן היא 40%, אבל כל פנים השותפה, והגוף המפעיל, הגוף המפעיל, אלה הם דברים בפרונטיר של הטכנולוגיה אגב, כן? במים של 1.5 קילומטר עומק ואולי יותר, חייבים כאן להביא חברות שיש להן טכנולוגיה וידע מקצועי, ונובל היא אחת החברות שיש להן, היא לא הגדולה ביותר, היא חברה בינונית בענף הזה, אבל היא חברה אמינה, מאוד קונסרבטיבית, ולפי נובל אנרג'י, אגב, התגלית הטובה ביותר שהייתה בעולם בשלוש שנים האחרונות היא תגלית תמר. הם חושבים שתגלית תמר הייתה התגלית הרווחית ביותר שלהם, יש להם דרך 200 אתרים שבהם הם פועלים בעולם כולו, מאקוודור ומקומות אחרים, לא פחות בעייתיים מישראל. אגב, על שותפויות הגז אני אדבר אחר כך על המבנה החוקי של רק מעט, אנחנו רוצים לדבר על הכלכלה של העניין.
אז אני אתחיל אולי, תרשו לי קצת עכשיו בצורה יותר מסודרת לדבר על הרקע של עבודת הוועדה. החקיקה משנות ה-50. חיפושי הגז במים, ואני אדבר רק כרגע, אני אדבר על המים, אבל מה שהצענו ומה שחוק הנפט והגז חל גם על חיפושים, על חיפושים ביבשה, למשל גבעות עולם, אחרים ביבשה, אבל הממצאים המשמעותיים הם כמובן בים, אני רוצה לדבר על הים. עוד מילה אחת על הסד המשפטי, מה הזכויות של מדינה לגבי הים שגובל באותה מדינה, החוק הבינלאומי בעניין הזה, לפחות מבחינה זו, לישראל אין שום בעיה, החוק הבינלאומי, יש מים טריטוריאליים, יש מים כלכליים, 12 מים כלכליים, יש המדף היבשתי, קפריסין מרוחקת מאיתנו יותר מ-200 קילומטר, כל התגליות שלנו הם פחות ממחצית המרחק בינינו לבין קפריסין. ולכן מבחינה משפטית אין לנו שום בעיה, יש לנו גם הסכם. עכשיו, לפני כמה חודשים נחתם הסכם, אחרי שנים שלא היה עם קפריסין, אין לנו שום בעיה משפטית לגבי הסוברניות של ישראל על התגליות הגז של, שמפותחות על ידינו. לגבי לבנון, אתם יודעים שמצרים, אגב, כל העניין התחיל בסרווי, בחקר, מחקר, שערך המכון הגיאולוגי האמריקאי, ה-Geological Survey של ארצות הברית, ובו הוא אמר שהחופי, האגן המזרחי של הים התיכון, יש לו מבנה טקטוני, מבנה גיאולוגי, מבטיח מאוד לגז ונפט. ואז התחילו הדברים, בריטיש גז הייתה הראשונה שנכנסה, ועברה, אני לא אכנס לכל ההיסטוריה, אני קצת אספר לכם. אבל התחלתי לומר משפט, שיש סיכוי, לפי נובל אנרג'י, יש 20% סיכוי שמתחת לגז יש גם נפט. והנפט בערך, לפי הערכתם, בערך זה 4 מיליארד חביות נפט, ב-100 דולר לחבית, אתם יכולים לראות על מה מדובר, זה היה מכניס אותם למועדון אחר לגמרי. אז אם בכל זאת אני חוזר למשפטים הכלליים שאמרתי קודם, שאני לא רוצה להרחיב בהם, נשמעים יותר בומבסטיים ויותר כלליים, אני חושב שאילו בישראל, אם יהיו, ואני מאוד מקווה שיהיו, תגליות נפט, ולא היה החוק שעכשיו עשינו, והיה זורם הכסף מהנפט, והיה החוק רק של 1952, אני לא חושב שהחברה בישראל הייתה מאפשרת לזה להישאר. היה פה משהו חברתית, משהו היה קורה. מבחינת דמוקרטית בישראל, זה לא היה יכול להישאר. אתם ותמיד תחשבו על מה שקרה ברוסיה, כי הסובייטית, כאשר אחר כמה שנים לאחר שרוסיה התפרקה, היו יש 11 אוליגרכים, ורוסיה היא עשירה, מדינה הכי עשירה, במחצבי טבע, החל מנפט וגז וניקל וכסף וזהב ואבץ וכולי וכולי, ואחרי 11 שנה היו 11 אוליגרכים, כל אחד שווה כמה עשרות מיליארדים, ורוסיה בסך הכל התפשטה מהמשאבים הטבעיים שלה. שם זה לא נעשה בצורה שהחוק עדיין לא היה כל כך מושמע, זה סיפור מעניין איך זה קרה, מאיפה היה לאנשים השונים כמו חודורקובסקי, למשל הכסף לקנות את יוקוס ואחרים, זה סיפור על פיקוח על הבנקים, פיקוח לקוי על בנקים שהם קנו קודם והבנקים ימנו את הקנייה. אצלנו זאת לא הייתה השאלה, זו לא שאלה חוקית, הכל היה קשר. אבל השאלה היא מה היו הכללים, ועל זה, לזה אני רוצה להגיע עכשיו. אני רק אומר שאם יימצא נפט, אני מקווה שיימצא, זה רק יהיה, אז אני אדע בוודאות שכל מה שעשינו היה פשוט הכרחי. היה הכרחי שזה יהיה, זה גם הכרחי גם אם לא יימצא. הדבר הראשון שעשינו כשהתחלנו את ישיבות הוועדה, אמרתי בואו נסתכל איפה אנחנו נמצאים מבחינת העולם. אם אנחנו נמצאים במקום טוב באמצע, יש לנו חוק מ-1952. החוק מ-1952 קבע שתהליך מסוים. הוא קבע שהמדינה מקבלת שמינית מההכנסות על פי הבאר. הכנסות, revenue, לא רווח, הכנסות. מהדולר הראשון של ההפקה, המדינה מקבלת שמינית, 12.5%. לגז אין מחיר על פי הבאר, ולכן האינטרפרטציה שניתנה עם השנים הייתה, הורידו מזה את ההוצאות, למשל בים תטיס, המאגר היחיד שפעל, פועל כבר מזה שנים, הם הורידו את ההוצאות של הצינור לאשקלון, לתחנת הכוח, ולמעשה הם שילמו קצת פחות מ-11%. זה לא הנקודה העיקרית. כל פנים, שילמו בערך כ-11%. זה מה שהחוק קבע. התהליך של קבלת זיכיון היה תהליך תלת שלבי. תחילה מקבלים היתר על שטח מאוד גדול של 400 קילומטר מרובע בים. לאחר מכן עושים מספר ניסויים סיסמולוגיים בים למי שקיבל את ההיתר.
וכאשר יש דברים מבטיחים, אז מקבלים רישיון על שטח מצומצם יותר לשלוש שנים, שבו עושים קידוחים ססמיים, תלת-ממדיים. הקידוחים הססמיים, התלת-ממדיים, זה כבר כסף. בתמר למשל עשו שלושה קידוחים ססמיים, כל אחד מהם עלה מעל 100 מיליון דולר. מדובר כאן על כסף, על כסף. אבל רק כהשוואה, הכסף הגדול הוא אחר כך בהקמה. בהקמה, לא בחיפושים ולא בקדיחות הללו, לא בחיפושים ולא בקדיחות שנעשות, בקדיחות הססמיות, התלת ממדיות, אלא בהקמה. האסדה למשל, האסדה שתקים בתמר, לפי תוכנית העבודה של השופיות שהם הבעלים של תמר, האסדה, גרירת האסדה מארצות הברית וכו', מקימים שם, אתם ראיתם את זה, זה עיר בעצם על המים, זה 3.5 או 4 מיליארד דולר. זה סדר הגודל. אתם מבינים שבין זה ובין החיפושים זה הבדל, ועוד דבר שצריך לזכור אותו ככלכלנים, אתם צריכים לזכור, הכסף הגדול אם כך מוצא כאשר יש כבר ודאות לגבי המיקום. אי הוודאות היא בשלב החיפושים. אני מדבר עכשיו כשאני רוצה להגיע לעניין התשואה, שדורשת גם את הסיכונים, לתמחר את הסיכונים. הכסף הגדול מוצא כאשר יש כבר ודאות. ודאות כמו כל ביזנס, יש אי ודאות לגבי המחיר אולי, לגבי דברים אחרים, אבל יש ודאות לגבי המיקום, ולכן המימון הוא פיננסי בתנאים די רגילים. אני עוד אחזור לזה. עוד מילה, אם כך, על ההיסטוריה שהייתה, מצאו את ים תטיס בשנת 2000, התחיל ים תטיס מריבי מול חופי אשקלון, התחילה לפעול. לאחר מכן, לפני שנתיים, ב-2008, הייתה תגלית תמר. התגליות, גודל התגליות נמדד במיליארדים BCM, billion cubic meters, או פיט, לא חשוב, אפשר לתרגם את זה לפיט, לרגל, BCM. ים תטיס הייתה מאגר בינוני של 30 BCM, 30 מיליארד cubic meters. תמר היא מאגר של 250 ביליון קיוביק מיטרס, ולוויתן, שנמצא עכשיו לאחרונה, מסוציה, היא 450, קצת מעל 450 ביליון קיוביק מיטרס. אני רוצה לומר, תמר היא, לפי הביקוש הצפוי בישראל, היום 40% מתצרוכת החשמל, מהייצור בחשמל, הוא מופעל על ידי גז, טורבינות גז, ולפי הביקוש הצפוי, תמר אם כך, עם 250 BCM, תספק את הצרכים של ישראל ל-20-25 השנה הבאות. אפשר לומר בצורה גסה שבעצם הוועדה הייתה על תמר, ולכן מי שהציע להחריג את תמר, בעצם אמר, לא עכשיו, אלא בעוד 25-30 שנה. לוויתן תהיה לייצוא. לייצוא זה לא דבר פשוט, זה אגב, זה דבר יהיה גז, לייצא גז שלא כמו נפט, שמעלים אותו על מחלית במקום הקדיחה ומשווקים אותו. בגז יש שתי דרכים, או בגז טבעי, זה צינור, או על ידי הנזלה של הגז, זה נקרא liquefaction, LNG, ומקררים את הגז, הוא הופך לנוזלי, מעמיסים על מחליות את הנוזל. אם ראיתם את התמונות של המחליות עם הכדוריות האלה על המחלית, המחליות הולכות ליד, וביד הופכים את זה על ידי חימום, הופכים את שוב לגז, אוקיי? רוב היום הייצוא של גז בעולם, בעיקר מדינות כמו קטר, למזרח הרחוק, שיש לו, הביקוש הולך וגדל במזרח הרחוק לגז, וגם בארצות אחרות. יש קו של גז טבעי מרוסיה, של גזפרום לאירופה. ממצרים יש גז טבעי שמופע מאל עריש אל אשקלון. היה, עכשיו אמרו שזה יחודש שוב, אני אומר משהו על ההפרעות ועל אי הוודאות לגבי הגז המצרי, אבל זה גז טבעי, זה לא הנזלה, אלא זה גז טבעי שמועבר. האם מלוויתן, מה תהיינה אפשרויות בלוויתן להעברת גז? חושבים על זה, על כמה אפשרויות, זה עוד רחוק, אבל זה יגיע. למשל, קו ליוון הוא בערך 1,250 קילומטר, זה דבר שנעשה. יש גם היבטים ביטחוניים, אגב, לכל הדברים האלה, אבל זה דבר שנעשה. מרחקים כאלה, יש קווים כאלה, למשל גז פרום באירופה, הקו שלה מרוסיה לאירופה, לגרמניה, או הנזלה. אז צריך מתקן הנזלה. אתם קראתם על ארגוני הסביבה ועל מתקן ההנזלה או בחוף או בים, מתקן הנזלה, אני לא אכנס לנושאים האלה, אבל אלה נושאים שיגיעו בבוא הזמן. בעיות של עשירים. אז החוק מ-1952, הדבר החשוב לזכור בתהליך של קבלת היתר, רישיון וזיכיון לאחר שמוצאים, מקבלים זיכיון ל-30 שנה. פרנצ'ייז באנגלית. זיכיון ל-30 שנה. הדבר החשוב ביותר, שניתן להערכה בתנאים מסוימים.
הדבר החשוב ביותר לזכור הוא שבכל השלבים האלו אין תמחור. אין תמחור. כל הדברים הללו ניתנים, אפשר לומר באופן כללי, בחינם. יש אגרות, צריך לשלם אגרות, זה כמה אלפי שקלים, כדי לקבל את היתר. ובשנים האחרונות מה שקרה, כיוון שהיה ברור שיש כאן כבר באמת בסיס כלכלי לתעשיית הגז ואולי גם הנפט בעתיד, לרישיונות האלה היה ערך כלכלי, וניתן היה לחשוב שאולי היה ראוי לשנות את השיטה הזאת שבה לא היה תמחור בשום שלב. למשל, בארצות הברית השיטה שונה לגמרי, והיא נוגעת גם למה שאנחנו עושים, אתם תראו את זה. בארצות הברית למשל, אם אתה רוצה לקבל משבצת במפרץ מקסיקו, BP או טקסקו או כל חברה אחרת רוצה לקדוח במפרץ מקסיקו, יש מכרז על המשבצת הזו, ומשלמים לממשלת ארצות הברית מה שקראו בונוס, up front, בונוס, משלמים עבור המכרז, וזוכה בו מי שמציע את הסכום הגבוה ביותר, זה עשרות מיליונים למאות מיליונים ואולי מיליארדים של דולרים, ואז המשאב הוא בבעלות החברה שקנתה אותו. בישראל השיטה הייתה שונה. עשו מיקוד חוץ של הזה, רק ההון הפרטי הושקע בקידוחים, אבל הרישיונות, היתרים, הרישיונות והזיכיונות, ניתנו ללא תמחור בשום שלב. החוק מ-1952 קבע שהזכיינים שחייבים לתת לממשלה שמינית מההכנסות החל מההכנסות. זה נקרא תמלוגים. תמלוגים של 12.5% מההכנסותיהם, החל מהדולר הראשון. אני אומר אחר כך כמה מילים, תמלוג זה כמו מס עקיף, יש לו יתרונות, היציבות שלו היא יתרון אחד, ולא ניתן לה הרבה מניפולציות, אני אומר לך על זה משהו עוד מעט. זהו, ותו לא. אבל אז הסתכלנו בתחילת הישיבות של הוועדה, אמרתי, בואו נסתכל מה שקורה בעולם. אם אנחנו באיזה מקום טוב באמצע, במדינות העולם, אז לא כדאי, כמו שאמריקאים אומרים, don't rock the boat. אם זה לא, אם הספינה הולכת בסדר, לא לנדנד, לא לעשות שינויים, אנחנו בסדר. כי החברות משלמות, אגב, לא רק את ה-12.5 תמלוגים, אחוז תמלוגים, אלא יש גם מס חברות, מס הכנסה על חברות, כמו על כל החברות בארץ. אני תכף אדבר על זה, אם זה כן או לא. צריך לחבר את כל הדברים האלה יחד, ואני אמרתי, בואו נסתכל על מה שקרוי בספרות, ה-government take, GT, ה-government take. government take פירושו הוא מדד סינתטי, שהוא מצרף, אגרגציה של כל מה שהמדינה לוקחת מכל המקורות הפיסקליים. תמלוגים, מס על רווחים, מס הכנסה על חברות, וכך הלאה וכך הלאה, הכל יחד, כאחוז מהרווחים. ומה שאני תכף אציג לכם זה את המסדר של המדינות בעולם שמפיקות גז, מה היה ה-government take כאחוז מהרווחים של אותן, של החברות שמפיקות. אני שוב אומר, זה מדד אגרגטיבי, תכף אני אומר עליו עוד איזה מילה עליו. הנה ההשוואה הבינלאומית. זה בהשוואה הבינלאומית, אתם יכולים לראות? כן. רואים? כל המדינות, אני אומר אולי כמה מילים, אתם רואים, הציר האנכי זה האחוז, כלומר, ה-government take כאחוז מהרווחים, אז אתם רואים למשל שהמדינה הגבוהה ביותר זו איראן, לוב, מדינות סימפטיות כמו איראן ולוב, בגבוה ביותר, 95%, גם על זה אמרו לנו, תכף אני אומר על זה משהו, וכך הלאה וכך הלאה. ארצות הברית, כתוב כאן משוקלל, ארצות הברית זה עם הבונוסים, כולל הבונוסים, המיסים השונים, כולל הבונוסים שהחברות משלמות לממשלת ארצות הברית. הערך הנוכחי של הבונוסים האלה, כן? כמה זה שווה? בערך שנתי. אז ארצות הברית היא מעל 70, 70 וכמה אחוז. אנחנו ב-1952 היינו 58%. זה היה government take ב-1952. והיום אנחנו ב-30% ב-2010. ואם לא נעשה דבר, אם לא היינו עושים דבר, ב-2016 היינו 25%. הנמוכים ביותר במסדר כל המדינות. זה למשל נורווגיה, 70 וכמה אחוז וכך הלאה. אני תכף אכנס, אומר לזה עוד מילה על הדברים האלה. אבל אני רוצה לחזור שוב. המדד הזה הוא מדד מאוד גס. לפעמים אני אומר את זה בהדמיה, זה כמו כשמרגישים לא טוב, מודדים חום. כשיש חום, רק יודעים שמשהו לא בסדר, לא יודעים מה לא בסדר, אבל יודעים משהו לא בסדר. החום הוא מדד עקיף לזה שמשהו לא תקין. אותו דבר ה-government take. למשל, לנורווגיה יש 20 וכמה מאגרים של נפט בים הצפוני. חלק מהם הם רק בתחילתם, חלק כבר באמצע החיים שלהם וחלק הולכים להיגמר. ה-government take הוא מכולם יחד. זאת אומרת, יש כאן אינפורמציה שנעבדת כאן,
בתוך ה-government take כמצרף, כמו בכל אגרגט, חלק מהאינפורמציה לא עובדת באמצע, וצריך כדאי לחפור יותר לעומק. בכל זאת זאת אינדיקציה מסוימת, שיש מסדר כזה של 60 וכמה מדינות, ואנחנו יוצאים הכי נמוכים במסדר הזה כבר עכשיו, ולמה אנחנו ירדנו כל כך הרבה? כי מס חברות מ-1952, שהוא היה אז 56%, ירד להיום ל-24% והולך לרדת ל-18%. אז כאן, אם תרשו לי שוב, אני אומר איזה מילה לגבי הנימוקים המשפטיים שעלו. אולי תרשו לי, נספר רגע לשנייה שאני אחזור למשפטיים, אני קצת קופץ כאן. אני אומר כך, היו כל מיני, אמרתי, זכויות הקניין, חוק כבוד האדם, חופש העיסוק, אבל אחת הטענות הייתה על כך שאנחנו עושים חקיקה רטרואקטיבית. רטרואקטיבית, כלומר אנחנו מכילים את זה על, על פעולה של העבר, על העבר, ולא כך הוא. מיסוי רטרואקטיבי היה למשל, אם היינו מטילים עכשיו מס על ים תטיס בגין מה שהיא שילמה עד היום, היינו אומרים, היא צריכה עכשיו להוסיף בגין הרווחים שלה החל משנת 2002 עד היום כך וכך. זה היה רטרואקטיבי. מה שאנחנו מציעים זה להטיל מס על רווחים שיהיו מכאן ואילך מאז שהחוק נחקק. זה לא נקרא רטרואקטיבי, זה אקטיבי. זו מדיניות פיסקלית אקטיבית. אין מדינה בעולם שהייתה מוכנה לכבול את ידיה שלא לעשות מדיניות פיסקלית אקטיבית. תארו לעצמכם, תחשבו למשל, אם רוצים לבטל את הפטור ממס ערך מוסף באילת, יש פטור על מס ערך מוסף על עסקים באילת, כן? איך הממשלה שוקלת לפטור את זה? יבוא מישהו יגיד, סליחה, אני לפני 3 שנים קניתי עסק באילת, מתוך הדחה היו לי ציפיות שאין מס ערך מוסף באילת. ולכן אתם לא יכולים לשנות את זה עכשיו, באמצע המשחק, או באמצע שהעסק חי. וכך הלאה, או חוקי ליסינג, יגידו, סליחה, קנינו כבר צי של ליסינג של מכוניות. קנינו צי של מכוניות, סליחה. קנינו צי של מכוניות, וככה, בקיצור, לא כדאי להעריך על זה בדיבור, מכיוון שזה ברור. אין בעצם שום מדיניות פיסקלית, מדיניות מיסוי, שאיננה משנה את הסטטוס קוו, והסטטוס קוו כבר מתקיים. אגב, בחוות הדעת המשפטיות אתם תראו שכמובן המשפטנים גם דיברו על זכות הקניין. האם החוק נתן להם זכות קניין על המשאב? בחוות הדעת המשפטיות, חוות הדעת המשפטיות שאנחנו קיבלנו, היו שהמדינה נתנה להם זכות שימוש במשאב, כמו אגב שהמדינה עשתה גם בקרקעות, כן? זכות שימוש במשאב. המשאב הוא של המדינה, והיא נתנה להם זכות מסוימת, ויש כאן מיסוי. התמלוגים זה מיסוי, זה לא זכות קניין. יש לזה את חוות הדעת המשפטנית. אני לא יודע אם יגישו בגץ על זה, אבל אני חושב שאנחנו על קרקע מוצקה בנושא הבעלות, הסוברניות של המדינה על המשאב הזה. שימו לב שבמדינת ישראל יש בעצם 2 משאבי טבע. יש הגז כרגע והאשלג. כן? אין לנו דברים אחרים. אולי עוד יהיה הנפט, אבל כרגע יש לנו הגז והנפט. לא היינו רחוקים. אתם יודעים שאגב האשלג, כל החברה לישראל, זה בוררות עכשיו בין האוצר ובינם לגבי היבטים מסוימים של התמלוגים שהם משלמים, 5%. אני לא רוצה אבל להיכנס לנושא הזה, אני גם לא יודע על בוריו את הנושא, אבל עובדה שיש בוררות בנושא הזה. היא קשורה יותר בשאלות אחרות שאנחנו נתנו להם את הדעת עליהן, הן קשורות במה שקוראים הכלכלנים transfer pricing. לא יודעים מה זה, חברות מוכרות לחברות בת. למשל GM מייצרת מכוניות במלזיה, כן? בגלל זה שבמלזיה חוקי המס הם אחרים, ואם התמחור שלה הוא כזה, היא לוקחת את החלקים ש-GM במלזיה מוכרת למכוניות שמיוצרות בארצות הברית, והשאלה היא תמיד באיזה מחירים הם מתמחרים את החלקים שהם מקבלים מ-GM במלזיה. זה נקרא transfer pricing. אותו דבר לגבי האשלג, נניח אם חברת האשלג מכרה את זה לחברה בת בניו זילנד, והיא מכרה את זה לסין במחיר מלא, המדינה קיבלה לפי המחיר שנתנו לחברת הבת, המחיר הנמוך יותר. על זה לפחות הדיון, כל זה אני אומר רק ממה שאני קורא בעיתון. יש על זה שאלה, הנושא עצמו, transfer pricing, הוא נושא ידוע בכלכלה בינלאומית, אתם אולי חלקכם מודע לזה. אנחנו נתנו על זה את הדעת, ואני לא אכנס כאן לכל הפרטים, אבל לגבי, נאמר לוויתן, לגבי שיהיה ייצוא, אנחנו עשינו מה שנקרא ring fence, עשינו גידור סביב המאגרים. שלא אפשר יהיה להעביר כל דבר להבא, למשל היום, אם הם חוקי. היום יכולים את ההוצאות הפיתוח של תמר להוריד מהרווחים של ים תטיס. וזה ירד ממס הכנסה על חברות שים תטיס צריכה לשלם. הוצאות הפיתוח של תמר, וכך הלאה, אפשר יהיה להמשיך את לוויתן, יורידו מתמר. זה חוקי. זה חוקי. אנחנו, לגבי המס שאנחנו הצענו,
אנחנו עשינו גידור סביב המאגרים. זה התחלת העסק. הרקע הוא הרקע הזה של חוסר מידתיות. המדינה הייתה במקום הנמוך ביותר במסדר המדינות בעולם. עכשיו, אמרתי לכם, היו פה מדינות לא סימפטיות, אמרו, מה אתם משווים? זאת יורם טרובוביץ' אומר כמה פעמים, מה זה, סוריה, לוב, מדינות כאלה, איך אתם משווים אותנו לכאלה מדינות? אלוהים אגב נתן את הגז לא בצורה כל כך צודקת, כן כנראה, זה נמצא בערב הסעודית, בלוב, בקטר, המאגר הכי גדול של גז זה בקטר, אם אני הייתי יוצר את העולם מחדש, הייתי עושה קצת סידור אחר, זה נכון, אבל זה מה שיש. אז מדינות לא כולם סימפטיות, בשוויץ אין גז, אבל מדינה סימפטית, דנמרק מדינה טובה, אבל זה המצב. אז בכל זאת השווינו את זה למדינות ה-OECD. הנה הממוצע של מדינות ה-OECD הוא 60 וכמה אחוזים. אז הטענה הזאת לפחות, למה אנחנו משווים, גם היא יורדת מהפרק. טוב, אני צריך לחזור פה. נחזור לקודם. מקווה שזה פה יבוא. לא. נחזור אחורה. עוד אחד אחורה, סליחה, לא יודע מה פה הלך. טוב, בסדר. עכשיו, כן, טוב שחזרתי אחורה, כי יש פה משהו חשוב אחד. מאז 1952 ניתנו הקלות נוספות לענף. אגב, כאן משהו לגבי המבנה של שותפויות הגז. זה מבנה ייחודי במשק הישראלי. שותפות גז, שותפויות הגז, במבנה החוקי שלהם, יש עליהם מה שנקרא שותף כללי. זה בדרך כלל חברה כמו דלק קידוחים, ואחרים. השותף הכללי לוקח אחוז מסוים שכתוב בתקנון של השותפות הזאת, של שותפות הגז, לוקח את הרווח, הראשון שלוקח רווח מסוים עבור ניהול העניין, זה השותף הכללי. ואז מכרו לציבור יחידות השתתפות שנסחרות בבורסה, כן? אלה שהם בעלי יחידות השתתפות יכולים כמובן לקנות ולמכור יחידות השתתפות, ואת הרווח, את ההוצאות למשל על ההפסדים בהתחלה כשמשקיעים את הכספים, הם יכולים לנקות כנגד כל הכנסה אחרת. זה דבר ייחודי גם כן בחוקי מס הכנסה. בדרך כלל אפשר לכן לנקות הפסדים רק מהעיסוק באותו תחום. אז אם מישהו נמצא בתחום של מזון, והוא גם בעל יחידת השתתפות בגז, הוא יכול לנקות את ההוצאות, ההפסדים של הגז בתחום השני שהוא עובד בו. זה חוקי. וזה ניתן לעשות. עכשיו, מה שקרה ב-1956, המדינה נתנה הקלה נוספת לשותפויות הגז, והיא נקראת ניקוי הזילה. ראוי לגמר כאן מילה על זה. ניקוי הזילה באנגלית זה נקרא depletion allowance. ניקוי הזילה הוא כמו פחת על מכונות, כאשר זה נוגע למשאבי טבע. פחת על מכונות, יש שימוש בייצור, המכונה מתבלה בצורה מסוימת, יש נוסחות פחת מסוימות על מכונות, כפי שאתם כולכם יודעים. במשאבי טבע זה נקרא ניקוי הזילה. מה פירוש? היה לך מאגר של 100, שווה 100, השתמשת ב-20, המאגר השוויו לאחר השנה נשאר 80, ה-20 האלה צריכים לרדת מההכנסות, כן? זה הוצאה. שווי המאגר ירד ב-20, כן? זה נקרא ניקוי הזילה. החוק נתן אפשרות, נתנו המחוקים, הכנסת נתנה אפשרות, לשותפויות הגז, לניקוי הזילה של 27.5% ממס הכנסה על חברות. 27.5% ניקוי הזילה. הבעיה הייתה, זה ניקוי הזילה ממישהו שהמאגר הוא לא שלו. בארצות הברית נותנים ניקוי הזילה לחברות, אבל הם קנו את המאגר. הם שילמו את הבונוסים. אצלנו נתנו ניקוי הזילה לשותפויות הגז שזה לא היה שלהם. הנה הדוגמה שרציתי להראות לכם, השוואת ענפים. תראו, פה יש ענף, חברה, זה דוגמה סינתטית, כן? יש פה איזה חברה שההכנסות שלה הם 100, יש לה הוצאות של 20, יש לה תמלוגים של 11, למעשה הרי לא שילמו 12.5, יש ניקוי הזילה, אחרי שמורידים מה-100 את ה-11, 27.5% זה 24.5, נשאר 24.5% ניקוי הזילה, יש מס הכנסה על חברות וכו'. בקיצור, הם שילמו 31% מס בדוגמה הזאת. עכשיו קחו חברה אחרת, קחו חברה שנייה, שלא עוסקת בענף הגז, גם כן עם הכנסה של 100, אין לה את ניקוי הזילה,
ואחרי אחרי כל הדבר הזה, בלי התמלוגים, אין לה תמלוגים ולא ניכוי אזילה, גם מי שילמה 31%. הדוגמה הזו מוכיחה שבעצם החברות, ניכוי האזילה, נטרל את התמלוגים, והחברה שעשתה בגלל שקיבלה משאב של המדינה להפקת ההכנסות, לא שילמה יותר מכל חברה בענף אחר. היא בעצם לא שילמה דבר. המצב למעשה, הנה זה מה שכתוב כאן, המצב למעשה היה עוד גרוע יותר במובן הבא, הנה התמלוגים למעשה, הנה הנתונים של ים פטיס, לא כדי להיכנס למספרים, מאז 2004 הם שילמו 649, למעשה היו צריכים לשלם 710, המדינה סיבסדה את זה, הם שילמו פחות, עוד פחות מעסק במקום אחר. זה היה המצב שנתקלנו בו כאשר נכנסנו, כאשר הסתכלנו על מה שקורה. אוקיי? ננסה בכל זאת לחזור? כן. הניסיונות לעבר לא צלחו, דיברתי על זה. אנחנו החלטנו שאנחנו הולכים לכיוון לשמר את התמריצים. תראו, יש כאן, צריך לומר שם משהו כאילו בכיוון ההפוך. נכון שהמשאב הוא של המדינה, ואנחנו עומדים על קרקע מוצקה בכך שלמדינה מגיע מה שמגיע, ותכף נדבר על מה זה. בעצם מגיע למדינה הרנטה הכלכלית. וכמו שהיה מישהו היה גר בבית של מישהו אחר, או עובד על קרקע, חקלאי שעובד על קרקע של מישהו אחר, ולא משלם, או על שכר דירה, גר בדירה של מישהו אחר, לא משלם שכר דירה, בעל הבית היה מגיע בנקודה מסוימת, וסליחה, אני בעל הבית, אני רוצה שכר דירה. זה הרנטה. הרנטה הכלכלית היא על משאב שלא מתומחר, כפי שאתם יודעים מה זה רנטה. רנטה זה תמיד, זה מעל הרווח הנורמל, זה משהו שנוצר בעתיו של גורם ייצור קבוע, או גורם ייצור שלא מתומחר ברמת שוק. כמובן שאם גורם הייצור ניתן ברמה אפס, במחיר אפס, ברור שאז כל תמורה עליו זה רנטה כלכלית. ברור? וזה מה שהיה פה. הם קיבלו בעצם משאב במחיר של אפס, קיבלו אותו חינם. חינם. והמדינה באה ואמרה, אנחנו אמרנו שהמדינה צריכה לבוא ולקבל את הרנטה הכלכלית בגין השווי של המשאב. מה החלק של הרווחים בממשלה? השאלה הייתה איך לפרש את זה. איך לפרש מה החלק הראוי למדינה. מה שהצענו עכשיו זה אם כך מערכת פיסקלית, שבה חלקה של המדינה, ה-government take, יגיע לרמה של 52-62% בטווח הארוך. עשינו הוראות מעבר, וזה סביר לעשות הוראות מעבר, שעושים שינוי כזה, ובהתחלה ה-government take היא 43-59, אתם רואים, הרבה מעבר למה הממוצע של ארצות OECD. כן? לארגון האירופאי לשיתוף פעולה. לא אירופאי, העולמי, לשיתוף פעולה. זה לא, אני רוצה שוב להדגיש, לא שסימנו את המטרה שה-government take יהיה כך וכך, ואז בנינו את זה כלפי מטה, מה יכול להביא עד ל-government take הזה? אפשר לסדר את זה למשל על התמלוגים, עד לרמה המתאימה. זאת הייתה טעות, כי לתמלוגים יש השפעות תמריץ שליליות. אנחנו רוצים לבנות מודל כלכלי נכון, ובנינו את זה מה שנקרא bottom up ולא top down. זאת אומרת, בנינו קודם כל מה נראה לנו התשואה הנכונה על ההון, תכף אני מגיע לזה, ומה היא הרנטה, ואז מה שיהיה ה-government take יהיה, מה שיצא יצא. כך בנינו את זה, זה היה המודל, אוקיי? ואתם תראו מה שיוצא. עיקרי המלצות, אחרי הרבה התלבטויות החלטנו להשאיר את התמלוגים ברמה שהחוק מ-1952 קבע, דהיינו 12.5%, אוקיי? דה פקטו 11%, כן? להשאיר את זה. אני שוב אומר, תמלוגים יש להם יתרונות, יש להם חסרונות. החיסרון הזה כמו מס עקיף על מוצר. יש לו השפעות שלמשל אם התמלוגים יהיו מאוד גבוהים, חלק מהחברות תרתנה מלהיכנס לחיפושים נוספים. אז יש לו השפעות תמריץ כלוליות או חיפושים. ואם היינו מעלים את התמלוגים, אגב, ב-2002 כשהייתה הצעה, רצו אז להעלות את התמלוגים ל-30 או ל-40%. זה היה מביא, לדעתי, היה מביא לייבוש החיפושים על ידי ההון הפרטי. זה נפל בין כה בכה, אבל ההצעה עצמה באמת הייתה לא הצעה מבוססת היטב כלכלית. אחרי הרבה, אבל יש לתמלוגים המתרונות, קודם כל הם מאוד יציבים. עוד דבר, התמלוגים לא ניתנים למניפולציות, כמו למשל מס על רווחים. רוב המניפולציות לגבי רווחים, אני לא אכנס כאן לכל האפשרויות הללו, הן בתחום ההוצאות, העלויות, ולכן זה רק ברווחים זה בא לידי ביטוי. ואנחנו צריכים לתת את הדעת על כל מיני אפשרויות שונות, לגבי מניפולציות אפשריות על
יש כל מיני שמות כמו גולד פלייטינג, למשל, כן, לנפח הוצאות ודברים אחרים. אני לא רוצה להיכנס כאן לפרטים. בקיצור, החלטנו את התמלוגים להשאיר ברמה של החוק. ניקוי הזילה יבוטל לאלתר. מיד בישיבה הראשונה, רשות המיסים, יהודה נסרדישי, שהיה ראש רשות המיסים עד לעכשיו, עכשיו הוא פורש, אמר מלכתחילה, הוא לא ראה חיה כזאת במס הישראלי. אין, אין דבר כזה, רק בענף הזה יש כזה דבר, אין בשום מקום אחר. וחייבים לבטל. ואנחנו כולנו ידענו, לא ראינו, אגב, מעניין, הסתכלנו בדברי ימי הכנסת, רצינו לראות, אולי היה הסבר ב-1956 כשעשו את זה, אולי היה הסבר למה עשו את זה, כי היה לי ברור שהעתיקו את זה מארצות הברית, בלי לדעת שבארצות הברית נותנים את זה לחברות שקנו את הבעלות על המשאב, שם זה מוצדק, אבל אצלנו קיבלו את זה חינם. לא היה כתוב אף מילה בדברי ימי הכנסת מ-1956, אולי לא היו מסודרים הדברים אז, לא היה שום דבר כתוב, למה, דברי הסבר, למה נתנו ניקוי הזילה, אף מילה לא הייתה כתובה. טוב, אמרנו לבטל את ניקוי הזילה, ועכשיו הדבר הייחודי שהצענו היה להטיל היטל על רווחי גז ונפט, זה נקרא היטל על רווחי יתר. זה היה מס על הרנטה כלכלית. ובלי ועוד דברים אחרים, פחת מועץ, זה לגבי הוראות מעבר, שהקלו עליהם בתקופת המעבר. אני רק אומר, הוראות המעבר, במידה לא קטנה, הוראות המעבר היו נועדו לא להשאיר צל צילו של ספק שמאגר תמר יפותח בזמן. כי המדינה זקוקה לתמר, היה ברור שים טף יש 3-4 שנים לניצול סופי, כן? יש עוד מאגר קטן נועה של 7 BCM שניתן להשתמש בו תקופת ביניים, גם כמאגר לגז אחר שמגיע, אבל תמר הוא בדי הסיפור במלואו. זה הסיפור. ורצים לתת תמריץ, ואתם תראו כדי לתת לתמר את התמריץ, כדי שהבנקים, הם באו אלינו כמובן ואמרו שאין לנו שום דרך לממן, הבנקים לא מוכנים לממן, אם יהיה החוקים שאתם מציעים, החוק שאתם מציעים, עם מיסוי על הרווחים שאתם מציעים, לא, אנחנו לא יכולים לעשות סגירה פיננסית עם שום בנק. הלכנו לבנקים. בדרך כלל זה לא נהוג שוועדות שיושבות על מדיניות כלכלית הולכות לבנקים, כדי לבדוק מה הם היו עושים. בדקנו את זה. ועד שהיינו בטוחים שההצעות שלנו נותנות מימון, ואומנם כך היה, ראיתם שבדיעבד האיום הזה, האקדח הזה שהוצמד לרקה, לא היה בו כדור, הם כולם מימנו את זה, לאחר שעשינו הקלות מסוימות בהוראות המעבר. עכשיו, מהי הדמיה של ההיטל? הנה הדמיה של ההיטל. אני לא רוצה להיכנס לצד הטכני. הציר האופקי R זה מדד של, זה ratio, R זה ratio של מה? של ההכנסות הצבורות עד לשנה מסוימת, עוד שנה קודמת, כן, עד לשנה קודמת, חלקי במכנה זה הוצאות החיפושים וההקמה, אוקיי? וזה הולך ועולה, ככל שההכנסות עולות, R עולה. זאת אומרת, אנחנו אמרנו כך, עד R של 1.5, כלומר כשההכנסות הצבורות עולות ב-150% על ההוצאות הצבורות של החיפושים וההקמה, אז נכנס לתוקפו היטל יתר, תפתרו מה זה אומר לגבי התשואה, והיטל על רווחי יתר יהיה בשיעור פרוגרסיבי, הוא יתחיל ב-20% ועולה עד למקסימום של, הנה כאן, תחילת התשלום זה כאן, הוא עולה, הוא עולה בהדרגה והוא מגיע למקסימום של 50%. במקווקו זה בדוח הביניים, ניצרנו 60% והקלנו את זה ל-50%. מהסיבות שדיברתי עליהם, ואפשר להרחיב על זה את הדיבור. זאת הייתה ההצעה בעיקרה. זה אומר כמובן, כשנותנים את זה שההכנסות הצבורות, חלקי ההוצאות, ה-R, פקטור צריך להגיע ל-1.5, זה אומר למשל בתמר, שהמס הזה ייכנס לתוקפו, זה תלוי כמובן בכמה יקנו מהם. ועכשיו, אם לא יהיה גז מצרי, אז יבוא יותר מוקדם. אבל חשבנו שזה אולי יהיה 7, 6, 7, 8 שנים. אוקיי? זה יכול לקרות. את הכל תלוי בכמה הם בוחרים לחברת חשמל. אני רוצה לדלג כאן על השינויים מדוח הביניים, נדלג על הוראות המעבר, יש פחת מועץ, אני לא רוצה להיכנס לזה. אני עכשיו רוצה רק לעשות, לסיים, ואז לנסה אולי קצת מה שיהיו ודאי שאלות. אני רוצה להמחיש את הפרוגרסיביות של ההיטל. הנה כאן המחשה, תסריט של ההכנסות וההוצאות. האדום זה ההוצאות, הקידוח וההקמה. בשלב הראשון, זה של מאגר ברמה של תמר, כן, דמוי תמר, 250 BCM,
כאשר מחיר הגז הוא 3.5, סליחה, ל-BTU. 3.5 דולר, אוקיי? היום מדובר על מחירים של 5, יש הרי מסע ומתן בינם עכשיו לבין חברת החשמל, העובדה שאין גז מצרי משפיעה על המחיר, ברור שזה יהיה מעל למחיר הזה. עכשיו, הצהוב זה הרווח שנשאר ליזמים, הכחולים זה המס, מס חברות והתמלוגים וההיטל שאנחנו הצענו, כן? עכשיו תראו, כאשר מגדילים את זה ל-4 דולר, אז מה שמעניין, וככה ליותר, 4.5, מה שהולך ומשתנה, זה עולה גם החלק של המדינה, זה הכחול, התחלת והכחול, עולה חלקה של המדינה, אבל גם עולה חלקם של היזמים, גם הרווחים שלהם. זאת התוצאה של המס הפרוגרסיבי. למה עשינו מס פרוגרסיבי? אני חושב שזה הרעיון חשוב, טוב? כי רצינו שיהיה גם תמריץ לפתח את מאגרים ברמת רווחיות נמוכה משל תמר. נועה למשל, דלית, אחרים, הם ברמת רווחיות יותר נמוכה. ולכן זה מתחיל מ-20 ומתי ועולה ל-50. תמר ודאי תגיע ל-50% בהיטל הזה. תמר היא מאוד רווחית. אבל האחרים הוא יכול להיות שלא, וראינו נכון לתת להם יותר את האפשרות שגם הם יפותחו. כן? אז ניסינו להשאיר את התמריצים עד כמה שאפשר לגבי ההפעלה של תמרים. אתם רואים, זה הולך ועולה. כשהמחיר הוא 5 או 6, כאן זה כבר 6, וזה לא, זה ודאי סדרי הגודל, 5.5, מה שאני קורא בעיתון, מהמסע ומתן עם חברת החשמל, זה בערך. אתם רואים, עולה גם החלק התחלת והכחול של הממשלה, אבל גם החלק הצהוב, גם החלק הצהוב. ולבסוף, אולי, הנה כאן התשואה, זה נתון חשוב. מה השארנו? התשואה התחלתית לפני שאנחנו נכנסנו את ה-21%, בדוח הביניים נתנו להם 16% תשואה, אחר כך בדוח הסופי כמובן הגדלנו את התשואה שלהם ל-18%, ועכשיו עם הוראות המעבר התשואה היא 19%, כ-19% ריאלי. אגב, כל זה כמובן ישתנה לטובה עוד יותר מבחינת שותפויות הגז הישראליות, אם לא יהיה גז מצרי, כי הם יקרו יותר לחברת חשמל והתשואה תהיה יותר גבוהה. בכל מקרה, גם 19% כמו שאנחנו חישבנו בתסריטים שלנו, נראה לנו, וקיבלנו את זה אישורים מהבנקים, תשואה ראויה. אני רק רוצה לומר, מבחינה טכנית למשל, בשלב החיפושים כשיש סיכונים, אנחנו הכפלנו את תוצאות, אני אתן לכם דוגמה. מוציאים, נניח שמוציאים 100 על כל קידוח, ניסיון, אוקיי? המשלושה, ההסתברות היא שליש למצוא, זאת אומרת, מכל שלושה, אחד יוצא רטוב ושניים יבשים, אוקיי? השיטה היא נקראת בספרות הזאת, נקראת אפליפט. כלומר, אנחנו ניתן תמורה, אנחנו מכפילים את המאה בעצם בחלקים בהסתברות. זאת אומרת, בעצם אנחנו נותנים תמורה לכל ה-300 שיציעו, גם לשניים היבשים. ברור? במס שמטילים על ההצלחה, נותנים גם הכרה בהוצאות שהיו לגבי אלה שלא יצאו. מן הראוי, אם אתה רוצה לתת תמריץ אקסנטה, לפני זה חובה לעשות את זה, כן? טוב. ולבסוף, הנה, זה היה מאוד חשוב בחודשים האחרונים של עבודת הוועדה, כי הם טענו כל הזמן שמפריעים לתמר, לפיתוח של תמר, הביטחון האנרגטי של ישראל, אמרו דברים כאלה. אתם רואים, מה שחשוב כאן בגרף הזה, הירוק, זה תזרים המזומנים של תמר לאחר דוח ששינסקי, הכחול זה בלי הדוח. מה שחשוב כאן שעד השנה העשירית, כפי שאתם רואים כאן, עד השנה העשירית, הקווים האלה מזדהים, כמעט זהים. זאת אומרת, לא הייתה פגיעה בתזרים המזומנים בגלל ההקלות שעשינו על פחת מועד, שלא נכנסתי אליהם כאן בהרצאה, כל מיני הקלות על פחת מועד שעשינו, לא פגענו בתזרים המזומנים, כי הוא זה בעשר השנים, זה הטווח שהבנקים רוצים להלוואות הגישור שלהם, להלוואות שלהם לשותפויות, כדי לפתח, לתת ההלוואות. כשראינו את הגרף הזה, ואחרי שעשינו, בדקנו, עשינו כל הסימולציות, ידענו שאנחנו, אין בסיס לטענה שאנחנו פוגעים בתמריץ לפתח את תמר בהקדם האפשרי. ולכן גם עשינו את כל ההקלות לאלה שיתחילו לפעול לפני 2014. מדובר בעצם על תמר. לא קראנו לזה בשם הזה, אבל אמרנו, כל מי שיתחיל לפעול לפני 2014 יקבל הקלות מסוימות. מדובר כאן על תמר. עכשיו אתם יודעים שהם כבר הודיעו שתמר תיכנס לפעולה ב-2013, אולי אפילו ברבעון האחרון של 2012. אין שום שאלה, כל החברות סגרו כבר על המימון הפיננסי, בתמר כבר יש אסדה. עכשיו הלוויתן ראיתי שסגרו, שרציו כבר סגרה את המודל הפיננסי שלה, את ההסדר הפיננסי שלה עם הבנקים וכך הלאה.
אני רואה שהדברים הולכים בצורה חלקה. זהו, אני חושב שאני אסיים פה, תרשו לי, ואולי נסגור את זה פה. נחזור פה לזה ונסגור את נסגור את המערכת. טוב. אם אתם רוצים, נעשה שאלות, רק יתנו לסגור את זה אולי לגמרי. טוב. שאלות, נתחיל עוד שאלות, עוד כמה שאלות. כן, בבקשה. לגבי הרגע שדיברת של תמר. לגבי, עוד פעם, סליחה. דיברת על זה שרצו להחריג את תמר. אני רוצה לשאול אותם בצורה הפוכה. אם כבר יש את תמר ולוויתן של מאגרים מוכרחים, למה לא הטלת על המאגרים העתידיים יותר מס, כי עכשיו הסיכון שלהם כבר ירד? כי יש כבר, יודעים שיש מאגר מוכרח והסיכון שלהם יותר גבוה למצוא בעתיד. אתה אומר שהאינפורמציה הזאת גם משפיעה על מאגרים עתידיים אחרים? זה יכול להיות. אגב, זה קצת, אני רוצה לומר, אני לא יודע כמה אינפורמציה לגבי מאגר לוויתן, למשל, משפיע על, דלי, על, על מאגרים אחרים שעדיין לא. אני רוצה לומר אבל משהו על זה. יש מקום לחשוב, למה ישראל לא שינתה, זה משרד תשתיות, למה ישראל לא שינתה את שיטת הרישיונות והיתרים ללא תמחור, כאשר היה כבר ברור שמדובר כאן על משהו ששווה הרבה כסף, למה לא שינו? אגב, אם היה מכרזים פתוחים, לא יצר את כל ועדת ששינסקי, לא יצר שום דבר. אם הם משלמים את המחיר המלא בערך נוכחי של מה שהם חושבים מהרווחים, אם המחיר פתוח לכל, לא צריך שום דבר. הכל היה בסדר. היום, האם, לכן אין לי ספק שהיה ראוי לעשות שינוי כבר לפני הרבה שנים. אבל לא עשו. עכשיו השאלה, האם עדיין ראוי כן לעשות שינוי עכשיו? עכשיו זה כבר לא פשוט. למה? בגלל מה שאתה אמרת. יש כאן שחקנים, תראו את הים בישראל עם הרישיונות שניתנו, כמעט כל הים פה מלא ברישיונות שניתנו. נשארו משבצות לבנות. אבל האינפורמציה, יש כאן מצב של אינפורמציה אסימטרית. אלה שבתוך הביזנס יודעים הרבה יותר על מה שיש או אין, מאשר השחקן, מאשר מי שיבוא מבחוץ עכשיו. ולכן המכרזים היום לא יהיו, מה שקוראים האמריקאים שוב, leveling the playing field. זאת אומרת, מגרש המשחקים לא מאוזן בין כולם. אלה שקיימים יש להם יותר, יש להם כבר יתרון התחלתי. זה דבר שראוי ראוי למחשבה. אני לא אומר חד משמעית כן, לא רוצה להגיד חד משמעית לא. האם ראוי לשנות את השיטה? אגב, יש עוד כמה היבטים לגבי הרישיונות. משרד תשתיות יכול לקחת את הרישיון אם לא ממלאים תוכנית עבודה מסוימת שהם צריכים להגיד. הרישיון, אמרתי לכם, זה לשלוש שנים, כן? והיום, אגב, לפי חוק הנפט, כן, עוד הבט, חוק הנפט, כל חברה יכולה להחזיק מקסימום 12 רישיונות. למעשה לדלק ולנובל יחד יש 20 וכמה רישיונות. איך זה קורה? החוק גם מאפשר שמועצת הנפט, תיכנסו לגוגל ותסתכלו על הרכב של מועצת הנפט, מועצת הנפט יכולה לאשר גם יותר מ-12. למעשה יש להם 20 וכמה. עכשיו, וחלק גדול מהרשימות שאנשים מחזיקים היום, הם לא מילאו תוכניות עבודה, משרד תשתיות רשאי לפי ההסכם שיש לו איתם, לקחת מהם את הרשימות. והוא היה יכול לעשות את זה, הוא לא עשה אף פעם. אף פעם עוד לא עשה את זה. היום הם מדברים, ככה אני קורא מהעיתונות, אני קורא שהם אומרים לקרוא חזרה, אבל כאן נראות הרבה שאלות. מי יחליט על מה מחזירים? זה כמו במגרש מכוניות משומשות. מי מחליט איזה מכונית מחזירים? הם יחליטו בעצמם למכור חזרה את הלמונים, את הלמונס. טוב, בקיצור, אני לא רוצה להיכנס לכל השאלות האלה, אבל יש פה, כפי שאתם רואים, יש פה שאלות. טוב, כן. הגז המצרי, במודעות הם קראו כשהיו נגדי, אמרו הגז הערבי, הגז הערבי, שזה עורר איזה קונוטציות ששתקי בעד גז הערבי. קודם כל, אני חושבתי שטוב שיש הספקה מכמה מקורות. קודם כל, תמיד טוב, כפי שאתם יודעים, כן? תמיד טוב שיש דיברסיפיקציה, יש ביזור של הספקים, זה תמיד טוב. עכשיו, ולכן אני חושב שאתה ברכה, הגז המצרי, כששרון חתם על זה, אגב, רצה ודחף לעניין הזה של מצרים, היו גם יתרונות אחרים שהוא חשב עליהם, ואני חושב שכולם היו נכונים, היו שיקולים נכונים, גם שיקולים לא כלכליים.
אבל אין ספק שהמצב החדש היום במזרח התיכון, כפי שאתם רואים, עורר אי ודאות לגבי הגז המצרי. ואם כי היו כמה ידיעות אחרי שני הפיצוצים שהיו, והפסקה וחידוש, והיום אמרו שבסוף החודש יחדשו שוב גם הפעם יחדשו את זה, ברור שיש אי ודאות. נוצרה אי ודאות הרבה יותר גדולה מה שהייתה בעבר. השר התשתיות המצרי הודיע שהוא צריך לקיים את ההסכמים, אבל יש בהחלט מה לדבר על המחיר. אגב, כאן אנחנו בסירה אחת עם ירדן, במידה מסוים גם סוריה, הקו שהולך לירדן אחר כך עובר הלאה, יש קו גם לסוריה. ירדן בנויה על 100% גז מצרי, 100%, וכאשר עכשיו הופסקה הזרמת הגז המצרי, ירדן עברה מיד לסולר ומזות ופחם, שהם חומרים הרבה יותר, פחות ידידותיים לסביבה, כמובן, מזהמים. אנחנו עדיין לא היינו צריכים. לגבי השאלות שלנו, השאלה אחת מהשלמות שניסו גם כאן לעורר, שיש כאן בעיה עם האי-ודאות שנוצרה, אולי צריך פה עכשיו להקפיא את ההמלצות שלנו. אם בכלל, תחשבו על זה, הרי ברור שאי-ודאות המצרית, אם ניקח את המקרה הקיצוני, שהמצרים מפסיקים לספק את הגז. קרה משהו, יש שם ממשלה קיצונית, אומרת, לא, נפסיד כמה מיליארדים, אבל לא ניתן לישראל. זה רק נותן יותר רווחים לשותפים הישראלים. הם רק יקרו הרבה יותר לחברת החשמל, כן? ולמוסדות אחרים, לחברות הפרטיות, במישורותם ובאחרים, כן? וכולי. ולבתי הזיקוק, וכך הלאה. כל אלה שחתמו איתם על החוזים עכשיו מהמצרים. הם יקרו הרבה יותר, זה מגדיל את הרווחיות שלהם. כל מה שראיתם, התסריטים היו בנויים על תחשיבים שהוגשו על ידי שפויות הגז למשרד תשתיות. לא המצאנו שום דבר בעצמנו. כל היה מבוסס על מה שהם הגישו. כאמור, זה רק יוסיף לרווחיות של השותפים. אני חושב שגז מצרי, לנו ודאי אין שום סיבה לעשות איזה שהם דברים שליליים לגבי הגז המצרי. הם ייתנו או לא, אבל אני חושב שנוצרה אי ודאות. אני לא מחדש לכם שום דבר, כולנו יושבים, קוראים את אותם עיתונים, רואים מה שקורה. ראיתי בעיתון איזו ידיעה, אגב, שהבדואים שפוצצו את זה, זה לא עניין פוליטי, זה לא אל-קאידה וזה לא זה. הם רוצים פשוט כסף פרוטקשן. הם רוצים דמי חסות. אז יכול להיות, אם זה זה, אז יכול להיות שפה איזה, בסוף זה יכול להיפטר עם דמי חסות. או משהו. אבל אני לא יודע שום דבר. אני לא יודע. האם תוכל להגיד בקצרה מה היו הטענות של החברות כנגד העלאת המס? כנגד העלאת המס? טוב, אני אמרתי, הטענות היו בעיקרן משפטיות. הם טענו שיש להם זכות קניין על המשאב. טוב, על זה צריך לומר, התשובה היא לא. בחוות הדעת הארוכה והמנומקת היטב של המשנה ליועץ המשפטי אבי ליכט, שהיא נספח לדוח הוועדה, אני חושב ישכנע כל אחד שקורא אותו בעיון, יראה שזה לא. ואם זה לא יהיה, והם יגישו בגץ, אז אני חושב שגם בגץ יקבע את זה שלא. המשאב הוא לא שלהם. אז הם טענו קודם כל שלהם זכות קניין. אחר הם טענו שהמיסוי הוא רטרואקטיבי. כבר דיברתי על חלק מהדברים האלה. יש פה, למשפטנים יש הרבה מילים מהסוג הזה. יש חוק כבוד האדם וחופש העיסוק ודברים כאלה. קראתי את זה, היה לי אלפי עמודים של דברים כאלה משפטיים. אני מעדיף לעבוד על מודלים כלכליים ו... לא להיכנס לזה. בעיקר היה שתי הטענות האלה, זכות הקניין, זכות חוקתית. הם גם טענו אגב שיביאו אותם לבית המשפט הבינלאומי. שנובל תביא אותם לבית המשפט הבינלאומי. טוב, בדקתי את זה, גם אני יכול, אפשר לבדוק את זה, וכל אחד, אני לא צריך את הבדיקה האישית. דיברתי אז עם לארי סמרס ועם אחרים, לא דובים ולא שום דבר. קודם כל, ארה״ב לא ניגש לבית הדין הבינלאומי מסיבות אחרות לגמרי, לא קשורות בישראל. ארה״ב לא מוכנה שחיילי וקציני ארה״ב ישבתו בבית משפט בינלאומי. וכל פעם כשארה״ב נמצאת תחת דגל האום, היא מבקשת שיהיה פטור, יהיה כתוב במפורש, שחיילי וקציני ארה״ב לא ישבתו רק בארה״ב. נראה לי מאוד מאוד הגיוני, כן? לבקש מארצות הברית גם ללכת לסומליה, נאמר, ועוד לדעת שהקצינים והחיילים ישפטו באיזה בית משפט בהג וכו'. בקיצור, ארצות הברית לא נוהגת מאז 2004, כמדומני,
להביא שום דבר לבית המשפט הבינלאומי. אין שום סיכוי שזה היה קורה, אבל הם לא גם פתנו, אז היו, הופרחו הרבה, והיו מכתבים, כפי שאתם יודעים, מביל קלינטון אל ראש הממשלה, הם סחרו לוביסטים גם בארצות הברית, והיו זעזועים, וחברים כתבו לי ולי ולסטנלי פישר וכו', שיש פה הקהילה בניו יורק מודאגת, ואומרים שאתם מלאימים וכו', אז היה צריך לנסוע ולהגיד להם, לא, לא, אנחנו... אני כלכלן בעד שוק חופשי, אני מאמין ביד הנעלמה וכו'. כן. כן, טוב, אתה היית ציור, אין לי הרבה מה להוסיף על זה, היה, המקסימום היה 60% שהצענו, ועכשיו הורדנו את זה ל-50%. זה נובע ממה שאמרתי, אנחנו רצינו להביא לכך שלא תהיה שום שאלה לגבי התמרוץ, בעיקר של תמר, אבל גם של האחרים, לגבי המימון הפיננסי. אז דיברתי על זה, של לעשות מכרזים על השטחים האלה, זה אפשרי, אבל אמרתי, היום כבר ניתנו הרישיונות לכל, כל הים בישראל כבר מלא רישיונות, פחות או יותר. המצב היום הוא הרבה יותר מסובך, אבל את שואלת אותי, אם היה לפני 20 שנה, בהחלט, בהחלט, היה צריך להוציא את זה, תמחור, נכון מאוד, הייתה שיטה טובה, אם זה היה נעשה, באמת עם מכרז פתוח לכל מבקש וכו', וכבר היה ברור מה האינפורמציה הגיאולוגית שנמצאת וכו', זה דבר מצוין, זה היה הכי טוב, לא צריך שום ועדות מהסוג הזה, שום דבר. היום זה סיפור אחר, כן, מישהו עוד? כן. בין אם זה רטרואקטיבי או לא, אין ספק שהמשקיעים הפסידו הרבה. עכשיו, אתה אמרת שבפעם הראשונה בישראל... זה לא ברור אגב שהמשקיעים הפסידו הרבה כסף, למה אתה אומר? כל כסף שאני אומר... אתה יודע בכמה עלו יחידות ההשתתפות השנה? אבל זה לא מה שאתה אמרת. אני אומר, הכסף יחסית למה שהיה, אילולא את עבדת שישינסקי, הוא יהיה קטן יותר. עדיין, אני רוצה, אז אני רוצה לומר, העלייה במחיר של יחידות ההשתתפות השנה של גבעות עולם הייתה 80% וכמה. הם יכולים לצאת מזה. אין שום בעיה. 80% רווח זה לא רע. אני לא מבין, אתה חוזר על המשפט הזה. אני רוצה להבין מה זה. אני גם אומר על המשקיעים. אז בוא נחזור מדויק. מה פירוש הם הפסידו? יחסית למה? מבחינתך להרוויח פחות, זה לא יפסיד. נכון, נכון. טוב. וזה ניכר במטרה של הוועדה, כי המטרה של הוועדה הייתה, וזה פיתוח, שהבטחת המשך פיתוח משק הגז הטבעי, בד בבד עם קבלת תמורה הולמת לציבור, תוך מתן תמריצים נאותים לעוסקים בענף של שיתופי פעולה. זאת אומרת, הוועדה מלכתחילה ראתה את הציבור כמי שמגיע לו תמורה הולמת, ואת המשקיעים כמי שצריך לתת להם תמריצים שיוכלו להפיק בשבילנו הציבור איזשהו רווח. עכשיו, יכלתם לנסח את זה אחרת, יכלתם להגיד, אוקיי, הבטחת פיתוח משק הגז, בד בבד עם מתן תמורה הולמת למשקיעים ותמריצים לציבור. בוא. הנושא הרבה יותר פשוט ממה שאתה, זה מוצג כאן. אני רוצה להסביר עוד פעם. המדינה עשתה מה שנקרא מיקוד חוץ. היא עשתה outsourcing של העניין. המדינה לא השקיעה פרוטה. לכן מוטלת עליה חובה. אם רוצים להשתמש, יש שתי שיטות עקרוניות לנצל משאבי טבע. אחת לעשות זה לבד, שהמדינה תעשה, בנורווגיה עשו את זה בהתחלה לבד. חברה ממשלתית התחילה בזה לבד. אחר כך היא מכרה חלקים, 50% למשקיעים פרטיים. אנחנו הלכנו בשיטה אחרת, לדעתי שיטה נכונה ברמה העקרונית, הפרטה. לתת להון הפרטי להשקיע. אם רוצים לשמר את התבריצים להון הפרטי, צריך לתת להם תשואה נורמלית על ההון, כדי שהם ייכנסו. תשואה נורמלית על ההון, כדי שייכנסו. זה נורמלי. זה בדיוק, על זה אני דיברתי, אולי לא אפשר. אני אסביר עוד פעם, אבל רק פעם אחת. אני אומר, אסף זה נקרא, מה שנקרא ה-threshold. מה נראה לנו אסף לכניסה ולתמרוץ, לשימור התמרוץ לחיפושים נוספים? אז אמרו לנו, מומחים למשל מארצות הברית, אחד בשם ג'ונסטון אמר, 12-13% תשואה, ודאי זה סף מתאים
וכל דבר מעל לזה, זה מעל ומעבר. אנחנו שימרנו להם 19% בצורה. זה מה שאני קורא ראוי, אוקיי? אבל זה לא אומר השאלה, כי אתה אומר שוב פעם, לא רק להיכנס, גם אלא, כן, אני גם רוצה שאלה קיימים, אני לא רוצה להלאים, אני רוצה שהם יקבלו את הצועה הנאותה. אגב, דרך אחרת לעשות את זה הייתה דרך אחרת, יש הצעה אחרת. בסדר גמור, אני חושב שכן, אבל אני רוצה להגיד דבר אחר. אפשר, הצעתי פעם דבר אחר, המדינה תציע לקנות אותם החוצה. אתם טוענים נעשה משהו לא צודק, אנחנו נקנה אתכם בהוצאות שלכם, תגישו את התחשיב כמה עלה לכם כל העניין, ניתן לכם צועה ראויה, מה שנקרא צועה ראויה, אנחנו נקנה אתכם. הם לא לקחו את זה ברצינות. כן. שני דברים, שני דברים. דבר ראשון, אתה מציג שבארצות הברית, שהוא אמר בערך 60%. מה? שהוא אמר בערך 60%. איפה? בארצות הברית. אני הצגתי 70 וכמה, אולי אתה לא ראית. 70 ומשהו. כן. יש שם קטע שיש אולטרדיפ ודיפ. קידוחי אולטרדיפ ודיפ, ומה הם מאוד מאוד עמוקים. כן. שהאחוזים שם נמוכים משמעותית, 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 זה 70 ומשהו אחוזים. כן. קידוח אמר בנגדה, ודיפ ואולטרדיפ. אני חושב שהנכון להציג לאחוזים, גם לקידוחים האלה, הצגתי אותם, אמרו לי ותם בפנים, עצם בפנים אצלם, מה? זה אולטרדיפ, אני שוב אומר, כל זה יתבטא בעלויות, בעלויות. אם זה, אני יודע שהעלויות של אולטרדיפ ודיפ, קילומטר וחצי ומעל לזה, אין עלויות אחרות מאשר כשזה מים שבים תטיס למשל, כן? זה נכון. כל זה יתבטא ברווחים. כל מה שאני אומר הוא שצריך לקבוע את הרף של התשואה. אם זה במים עמוקים, צריך הוצאות יותר גדולות, אז ההר יהיה כזה שזה יגיע רק יותר מאוחר. זה הכל. העיקרון נשאר אותו עיקרון. שהם הסבירו את עצמם, זאת אומרת, זה די ברור שהצעה היא תומכת במדינה, זה הם שהם מייצגים את העם, איך הם הצדיקו את עצמם? תשאל אותם. תראו, אני לא יודע, תראו, אני קראתי למשל, אמרתי לכם, ישראל ביתנו הייתה התנגדה מהתחלה, עוד לפני שהדוח יצא, ישראל ביתנו הודיע, אנחנו נגד. והייתה ישיבה, דווח בעיתונות, שהייתה ישיבה של ישראל ביתנו, שבה הדיונים, אנסטסיה מיכאלי, כולם התבטאו שם. אנסטסיה מיכאלי אגב אמרה שהיא חשבה שבהסכם הקואליציוני הם מחויבים להצביע נגד. אמרו לה לא, ההסכם הקואליציוני היה הרבה לפני ועדת שישינסקי, זה בכלל לא קשור בזה. מה, טעיתי, חשבתי שזה קשור בעניין. בכל מקרה, דוד רותם סיכם את הישיבה, יושב ראש סיכם את הישיבה, הוא אמר, אני מסכם את הישיבה, אנחנו מצביעים נגד, אבל לאף אחד לא ברור למה. זה בעיתונות, כתוב. אני לא יכול להוסיף על זה שום דבר, הוא סיכם את זה מצוין. השאלה שאני רוצה לשאול זה אם הסיפור, אם כל הסאגה הזאת סביב הקמפיין והקשרים והנגישות שיש להון אל מקבלי ההחלטות, אם זה מעלה איזשהם ספקות לגבי הדרך של השוק החופשי לחלוטין, או שזה לא קשור. תראה, בואו רגע, נחזור רגע לשיעור השני בכלכלה ציבורית שאני נותן, כן? נאמר כך, ברור שבכל דבר שנוגע למונופולים טבעיים ולמשאבי טבע, המדינה מעורבת, לכן אי אפשר לדבר רק על היד הנעלמה, המדינה חייבת להיות מעורבת, מטבע העניין, היא הבעלים. השאלה היא איך, איך? מונופולים טבעיים וכולי, לא ניתן להשאיר את זה נאמר למונופול פרטי לנצל את הצרכנים, נכון? לכן עושים רגולציה, יש לנו הממשלה מעורבת. אי אפשר לדבר על היד הנעלמה שמדובר על כשלי שוק. בעניין של משאבי טבע זה ברור שאם זה המשאב הזה הוא בעלות המדינה, חייבים לעשות משהו, אז ארצות הברית הולכה בדרך אחרת, היא מכרה את המשאב. היא מכרה את המשאב לבעלים פרטיים, אותו רגע נגמר העניין, זהו. החברות שילמו רק מס חברות, כמו שכל דבר אחר, המשאב היה שלהן. ישראל הולכו בדרך אחרת. נתנו חינם את המשאב, והמדינה מעורבת. עכשיו תראה,
כל השאלה הזאת של, של מעורבות הממשלה, ריכוזיות, הון ושלטון, הרי זה כל השאלות האלה קשורות אחת בשנייה. קשורות אחת בשנייה. אתם רואים שבכל השאלות הללו, בכל הבעיות הללו, כשמדובר, איפה מתעוררות הבעיות? בכל מקום שבו המדינה מעורבת כצד, כצד מסוים בעסקאות האלה. זה יכול להיות כבלים, זה יכול להיות בטלקומוניקציה, זה יכול להיות בתדרים, זה יכול להיות בדברים אחרים, בכל הדברים האלה. אין מנוס מזה שהמדינה צריכה לקבוע מדיניות. לכן אי אפשר לדבר על שוק חופשי, מה שאתה אמרת, במקרים האלה. זאת אומרת, אני בעד שוק חופשי מאוד, אבל במקרים האלה חשוב להגיד מה אנחנו, איך אפשר להביא את השוק לפעול בצורה האופטימלית, כי הממשלה חייבת להיות מעורבת, חייבת. כמו במונופולים טבעיים, חייבים לעשות רגולציה. אין שאלה שזה לא נשאיר, יש מונופול טבעי, הטכנולוגיה נותן יתרון לגודל לחברה מסוימת, הממשלה אומרת, אבל לא ניתן להם לנצל את הצרכנים, נכון? כך אנחנו לומדים בכלכלה. אותו דבר במקרים האלה. יש כאן משאב של המדינה, והמדינה אומרת להם, רבותיי, עד עכשיו קיבלתם את זה חינם, סליחה, אנחנו בעלי הבית, אנחנו רוצים עכשיו את מה שמגיע לנו. זה הכל. כן. זה גם נקודה אחרונה. כן. בדיוק. זאת מהפרויקט. המדינה הולכת לקבל הכנסות מהפרויקט. כן, שאלה טובה, לא נגעתי בה. נכון. אז זו שאלה לכל הוועדה. כן, סליחה? זה היה בהחלטה של הוועדה. כן. בעצם היה כתוב בכתב המינוי של הוועדה, היה כתוב, היה, לא במישרין על קרן, אני חושב שכשהם ניסחו את זה, הם לא חשבו על זה עד הסוף, אבל הם אמרו שאנחנו צריכים להיבטים המקרו-כלכליים והכלל משקיעים, בקיצור, היינו יכולים להיכנס לשאלה של הייעוד של הכספים. אני אמר את זה רק מילה. יש בערך 13, מה שנקרא sovereign funds, נורווגיה, מדינה שהקימה את התמלוג, כל הכסף שמגיע לממשלה מהים הצפוני, מהנפט של הים הצפוני, היא שמה בקרן, שנקראת קרן סוברן, היא הגדולה, הקרן הגדולה ביותר בעולם. והאידיאולוגיה של הדבר הזה מאוד נראית לי. היא אומרת, המאגרים האלה הם לא רק של, של נורווגיה, אלא נורווגים, המאגרים האלה הם לא רק של הישראלים שחיים היום, אלא של הילדים שלנו, הנכדים שלנו, כל הדורות העתידיים. ולכן צריך לשמר את ההכנסות. אז ניתן לומר שאת ההכנסות הללו אפשר גם לשמר אם אנחנו נותנים את הממשלה משקיעה בתשתיות, ברכבת, כן, ברכבת, או במשהו אחר, לא אמרתי רכבת, משהו אחר, כן, הממשלה משקיעה במשהו, גם זה בעצם לדורות הבאים, נשקיע בתשתיות, אבל זה בצורה עקיפה. אני כן חושב שמן הראוי לאור הגודל של מה שהולך להיות, לא עכשיו, אבל בשנים לאחר מכן, לאור הגודל, שהרעיון של קרן עומדת, שבה השימוש הוא רק מהריבית והרווחי ההון, הוא רעיון טוב, זה מה שנורווגיה עשתה, הוא רעיון טוב. יש כאמור 13 קרנות כאלה בעולם כולו. יש לי ספקות, ויש ועדה עכשיו שדנה בזה, אחד מהם, יוג'ין קמבל היום יושב על זה עם ועדה, שבודקים את העניין של הייעוד. אגב, זה בחלק מההחלטה לגבי החוק, חלק מהמפלגות תבעו את זה כחלק, כתנאי להסכמתם, להצבעה בעד החוק. אני בעד זה, אבל אני רוצה לומר לכם שאתם צריכים לחשוב על הסיטואציה הקונקרטית בישראל. תחשבו עכשיו על קרן בממדים, לא נגיד ענקיים, אבל גדולים, יחסית למשק הישראלי. והכללים של הקרן שמשתמשים רק בריבית וברווחי ההון לכל שנה. אבל הקרן עצמה, כמובן שזה אחוז קטן, 5, 6, 7% מגודל הקרן. האם מבחינה פוליטית אפשר יהיה לעמוד בפני הלחצים שיתעוררו מדי פעם? אני יודע, שריפה בכרמל, רעידת אדמה, מצב חירום, אי אפשר להשאיר קרנות כאלה בשביל הדורות העתידיים. עכשיו אנשים קורא שריפות ויש בעיות, סופר טנקר וכו'. אז כך ש... אני חושב שזה לא יהיה קל בישראל, בפוליטיקה הישראלית לא יהיה קל. אנחנו לא נורווגים, בואו נכיר בזה. זה לא... טוב. תודה רבה.